היי, שלום, שמי מעיין, אני רוצה להראות לכם סקר גוף שנשלט על תנועות אצבע, יותר נכון פלק סנסור. יש פה כפפה עם מחשב קטן, סוללה קטנה עליה, מודול תקשורת, חיישן וכפתור. בעזרת הדבר הזה אני שולט על זה. שימו לב, הכפתור הזה בעצם קיל סוויץ', זה משבט, ברגע שאני עוזב אותו, הסקר גוף נכנס למצב של חצי ברקס, כדי שאם אני מתהפך או משהו שלא יקרה כלום, ברגע שהוא לחוץ הוא מקשיב לפקודות שלי. גז, ברקס, ברקס. עכשיו בואו נסיים את זה קצת ונראה.